איזה זוג הגיעו לרב, אמרו לו שהם רוצים להתגרש. הרב אמר, למה אתם רוצים להתגרש? הבעל אמר, שאני עצמני, והיא מעצמנת אותי. אז הרב אמר, מה בגלל זה אתם רוצים להתגרש? כשאתה עצמני, שים את הכובע בצד. אמר לי, תראי, אם את רואה שהבעל עם כובע בצד ידי שהוא עצמני, אל דברי איתו עד יבוא זעם. היא שומעת, במה אני? שאני עצמאית? גם כן, גם את צודקת. כשאתה עצמני, תשים את המטפחת לצד. ואמר לבעל, אם אתה רואה שאשתך עם המטפחת בצד, נראה שהיא עצמנית, אל דברי איתו עד יבוא זעם. זהו, למה את צריכים להתגרש? הנה, יש לכם הדרכה יפה, פתרון, ואיך תתנהגו. טוב, יצאו בשמחה, הלכו. יום עד הרב מסתכל מהחלון, רואה שהזוג הזה באים אליו, הוא רואה עם הכובע בצד ועם המטפחת בצד, פירושו שניהם מזמנים. הרב אמר, מה אני אעשה איתם? כשנכנסו, גם הוא שם את הכובע בצד. שגם הרב עצמני. כמובן, באמת שאין זוג לא מוצלח, הרי כל אחד ואחד בחרו, מה, מישהו הכריח אותה מתחתן? הם רצו אחד השני והתחתנו. אז מה קרה? אז לכן יש כלל, אין זוג לא מוצלח, יש זוג לא מודרך. פשוט הם לא קיבלו הדרכה, שהבעל לא לימדו אותו מה התפקיד שלו ואיך הוא צריך לכבד את אשתו ומה אישה רגישה, כי גבר הוא לא יודע מה, איך אישה חושבת. דברים שמה שאצלה זה כל כך חשוב. וגם אישה צריכה ללמוד על הבעל. אז פשוט מקבלים הדרכה נכונה, ודאי כל אחד יעשה את התפקיד שלו. כל אחד צריך לדעת מה התפקיד שלי, מה עליי לעשות. לא לחשוב מה שאני צריך לעשות. בשביל זה השם חנן אותי לכתוב שתי ספרים. בגן השלום זה לגברים בלבד, חוכמת נשים זה רק לנשים בלבד, שכל אחד ילמד מה התפקיד שלו וילמד בדיוק לדעת איך להסתדר עם הבן זוג שלו. עם קצת מאמץ שכל אחד מהבני הזוג יקבלו את ההדרכה, לא רק שיהיו בשלום, יהיו בשלום ובאושר, אמן כן ירצו.